שלום. צריך לקחת מספר לעמוד פה בתור? מי אחרון בתור? הוא? טוב, סליחה. רק שאלה, אתם מחזיקים סחורה פה בחנות הזאת? כן. הכל? החובה. אוקיי, טוב. איפה בערך? עכשיו, לסקטור הזה.
אתה גם מוכר פה? אני עובד פה, אני לא מקבל כרגע. אוקיי, טוב, סליחה, לא רוצה להפריע. רק תבדוק לי, מחשב נוק, קור i7, אם יש לכם במלאי. תביא לראות שנייה אחי. תגיד לי איפה אני אסע, יביא. אני צריך דחוף, מחשב מיני. מדבר על המחשב הזה? כן, עם קור i7. רק תבדוק איפה יש איזה במלאי, אני אסע... אין בעיה, אני רואה את החדור מטרה. אני באתי לשלם ולקחת. אתה אומר, אתה לא מלא שם... לא, כן, הלכתי עכשיו לאיזה חנות, אמרו יש במלאי, ואז אומרים לי, יום ראשון, אנחנו נזמין לעשה הזמנה מהספק. זה דימה הכתפלה, אתה מודע לזה, נכון? מצוין, אני יכול לסדר, אני אשב עכשיו כל הלילה לסדר. אחי, זה נראה לי שיש לי אותו פה. יש? אחד, אי שבע, לא. זה בא עם כמה רם? 16 מצוין, ויש NVMe של 500 ג'יגה. אם אין פה, תגיד לי איפה יש הניסה. אפשר לראות באתר איפה יש? כאילו אתה רואה פה רושם V שיש. כן. זה גם הפרפיום שלהם, נכון? טוב. רק בהרכבה כאילו. מה זאת אומרת רק בהרכבה? זה מחשב שהוא לא במוכן ככה, אתה כאילו... אז תמיד כל... הוא מגיע תוך כמה ימים. אין אותו במלאי פה? אתה מעבד, לוקחים את הזיכרון הזה ומרכיבים אותו. אין אותו פה במלאי? זה לא מחשב שאפשר לקנות ככה ככה. גם לא בסניפים אחרים שלכם? בגלל זה הוא לא נותן לי לראות את הצג, זה מינות מלאי בסניפים, הבנת? בשאר הדברים יש. מחשבי מיני אחרים יש לכם? כן. איזה? אתה רוצה רק i7? קור i7 לפחות, כן. נראה לי בגלל שהוא בלי מערכת הפעלה, בגלל זה הוא לא נמצא פה. הבנת? אוי יא. נגיד i7 מה שיש לי פה. רק הוא רוצה לקנות מחשב, מה תזמין, נעשה, מה? זה אפשר, נשלם יותר, אני מוכן לשלם של לקבל את הסחורה. לא, וואלה גם אלה בהזמן אחי, לא יודע. בטוח אין לך, אתה לא יכול לנסות משהו לעזור? זה מחשבים, זה כמו מחשבים נייחים אחי אלה. מחשב נייח, מה הבעיה? אז יש כאלה, אני אסביר לך אחי. יש כאלה מורכבים שכבר מוכנים בסניפים ורק למכור, ויש כאלה... ואת הזיכרונות רם והארדיסק אין במלאי? זה כאלה מורכבים, לא. יש לי, בסדר, אני אקנה בנפרד. יש לי גם בנפרד, יש לי ארדיסק אין VMI. תמכור בלי ארדיסק ובלי רם, מה הבעיה? איך אני מכור? זה לבד. מה מאבד לבד? אני אומר לך, הם לא נמצאים בכלל פה, זה נטו בהזמנה דברים האלה. רוצה, תזמין, יגיע היום, יומיים, שלוש.
טוב, תודה.